להיכנס פה? פה מישהו, שלום. מה שלומכם? או, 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 עזבי אותי, עזבי אותי. אוקיי, עוד אחת. או, או, לא, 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 break free, לא, סתם טופש. אתם יודעים, אנשים יש פה, לא, הורגים אותי, הורגים אותי. אתה יודע, לצאת, לצאת. מוריד את כולכם, גם אותך, גם אותך, אתה. איש. את גם כן. איש. וכמו שראיתם, הפייטינג שלי עלה. צבי לא כל כך טוב מבחינה בריאותית. בואו ניקח pain killer. איך אני עושה את זה? לא. עם X? לא. עם... לא זוכר איך אני עושה את זה, אז בואו נעשה את זה מכאן. pain killer use. אוקיי, מצבי קצת יותר טוב עכשיו. יש פה עוד? כן, הנה עוד זומבי. בואו נוריד אותו בעירייה. שלום לך, עירייה לראש. פז! עכשיו כולם שמעו אותי, תודה, נהדר. יפה מאוד. אוי אוי אוי, אוי שיט, לא, מת לי הזה, לא, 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 הלך לי ה... נו, רוץ, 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 למה אתה הולך? רוץ. היה לי מחבט קריקט, והוא הלך. פיז'. פיז'. לא, תוריד לה את הראש, תוריד לה את הראש. יס. אה. זה היה מזל, אני צריך למצוא מחבט חדש או משהו חדש להוריד איתו. זאת אומרת, המשחק הזה לא קל, לא קל. בוא נחפש לראות אם יש משהו שאני יכול פה. למה אתה עדיין כאן? אי, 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 לא, נו, קדימה, מהר. לא, עוד אחד. אומרים, כמו שאמרתי לכם, יש פה המון, וכל פעם שאני יורה, אני מושך עוד זומבים. בואו נחפש ונקווה שנמצא פה משהו טוב, למרות שלא רוקנתי את התיק שלי, הייתי צריך לרוקן את התיק בכנסייה. מה יש לי פה? Medicine resource, טוב מאוד, את זה אני צריך. Load rucksack, אוקיי. בבא, ניקח גם כזה. ונחפש גם פה. אני יכול לחפש ככה שזה לאט, ואני יכול לחפש יותר מהר ויותר רועש. ואז יש סיכוי שאני אמשוך עוד זומבים. בוא נראה, יש פה עוד מישהו? עוד מישהו? לא. טוב. יש פה אקסבוקס 360. נראה לי שאולי זה איסטר אג, או שיש את זה. אופ, לא, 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 לא. לא, לא שוב. אתה מת? אתה מת. אוקיי, בואו נחפש עוד וננסה לעשות את זה הפעם בשקט. מה עוד אני יכול למצוא כאן? אוו, נייס. Food resource. Break open. הופ. אוקיי, אז ניקח עוד כזה כי יש לי מקום ועוד אחד כזה. עוד אקדח. זהו, אין לי יותר מקום. Backpack. אז אני יכול, אוקיי, אז בואו נוציא את, בואו נגיד את זה. לא? אני רוצה להוציא את זה. לא destroy. מה, לא יכול להעביר לשם? יכול לעשות לזה? take, לא, equip. עכשיו אני תקוע. אוקיי, מה אני, יש לי שני תיקים? אז זה התיק הקטן יותר, אז אני יכול לעשות לו destroy, בוא נעשה לו destroy רגע, אוקיי. ובוא ניקח את זה, ובוא נראה, equip. לא, אז destroy, לא צריך את זה. Alarm clock, bring the zombies running. אוקיי, אז כאילו אני יכול לשים את השעון הזה איפשהו ואז הם ירוצו. You can't make an omelet without breaking eggs. גוארנה. גוארנה זה די טעים, אני לא יודע אם ניסיתם אי פעם גוארנה. אבל זה לא רע. Eat for temporary stamina boost. הסטמינה שלי בסדר גמור. טוב, אז קדימה. רגע, מה עם האקדח השני? אופ, סליחה.
לא, גם לא זה. בוא נראה, את האקדח שלקחתי עכשיו מעניין אותי... 45 קליבר. אוקיי, בוא ננסה את זה. בוא ננסה את האקדח הזה. אולי הוא קצת יותר טוב. ובוא נמשיך לכיוון שאני אמור להמשיך. אנחנו נעשה הפעם, נראה לי, רק משימה אחת. אני גם לא באמת יודע מה אני עושה. אתה מרגע, אני חושב שאולי זה כמו פולאוט 3 ואני יכול לחפש בתיבות. נראה לי שאני אמור ללכת כאילו מקופף ככה, אבל אז הווידאו הזה יימשך לנצח, אז ברשותכם אני ארוץ. ונראה לי שאני גם... מה? למה קמת? אוי, שיט. או לא, עכשיו כל הזומבים יגיעו. לברוח, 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 לברוח. או לא, או לא, זומבים. כל הסטמינה שלי הולך ונעלם. קפוץ מעל הגדר, קפוץ מעל הגדר. תחזיר לעצמך סטמינה. ומחריי? יפ. אוקיי, אוקיי. בוא נקפוץ מעל הגדר. או לא, יש פה מישהו. לא, לא. אל תאכל אותי. אוקיי, אני חייב למצוא את הנקודה שאני אמור להגיע אליה, שזה פה. Climb the cell tower. אוקיי, אני צריך לשם. בוא ניכנס לכאן. אופ, אופ. And climb the cell tower. לא. מפה, תפס. הופ, הופ, הופ. לא, זה לוקח לי מהסטמינה. אז בוא נטפס, נטפס. עכשיו פתאום אנחנו בפאר קריי 4, מטפסים לגובה. האמת שהם עשו משהו נחמד, אני מקווה שזה אותו דבר, זה scouting the area, כאילו לחפש מקומות שאני יכול ללכת אליהם, והם עשו את זה האמת נחמד מאוד. אתה מטפס עד למעלה, אוקיי, כן, הנה, hold LT. ואז אתם רואים, יש כל מיני, אתם רואים, אני יכול לראות... יש לי סימני קריאה, ואני מסתכל והוא אומר לי, מה זה? אז כל אלה, אני כבר יודע מה זה, וכל פעם שאני רואה סימן שאלה, אמרתי סימן קריאה, נכון? סימן שאלה. אופה, גן שופ, שם יש לי בטח תחמושת, עוד וייקל, ואנקלייב, לא יודע מה זה. יפה, וכל הדברים האלה מצטרפים לי למפה. אתם רואים, עכשיו אני יודע בדיוק מה זה כל הדברים האלה, שזה מאוד נחמד. ופה, כמו שאתם רואים, ראי שיש המון המון זומבים. Infestation Screamers, אומייגאד, אני לא יודע מה זה אומר, זה לא נשמע טוב, אבל... אוקיי, בוא נפתח את זה, Construction, עוד Vehicle, עוד Vehicle. ה-Vehicles נחמדים, אתם פשוט לוקחים, נכנסים ל-Vehicle ומתחילים לדרוס זומבים. פה למטה. יש לי house, ושם יש לי another house. Construction site. וואו, הרבה דברים יש פה. מה עוד שם? Gas station. Gas station is good. בדרך כלל זה מקום שיש בו דברים טובים. Tavern, נראה לי שיש אוכל. וזה, מה זה? Diner? Abandoned site. נראה לי אלה הדברים האחרונים שאני צריך לבדוק. Vehicle, vehicle, ו... Hey, what's that? Clinic. It's like a vet's office or something. Veterinary clinic, נראה לי שהדבר האחרון שראיתי. אני צריך ללכת לשם. טוב, פה מאחוריי זה infestation. פה מלא, כמו שאתם רואים. Hang on, I've got a transmission coming in, I think. We've had enough of being on our own. We'd love to join you if you have us. אז אני חייב להודות שבהתחלה קיבלתי את הקוד, התקנתי את המשחק, נכנסתי כזה, הייתי באמצע Mortal Kombat X, ואמרתי נבדוק את המשחק הזה גם כן, ונכנסתי ופתאום הגרפיקה גרמה להגיד, מה זה הדבר הזה, למה זה נראה ככה? ודי ביטלתי ככה את המשחק, ואז אחרי זה אמרתי, שנייה, גרפיקה זה לא, הכל במשחק. או-או. בוא נלך רגע. יש שם מישהו. אני כרגע, אין לי עדיין עם מה... או, לא, עשיתי רעש.
יש סיכוי שאתה לא... לא תדע איפה אני? אני יכול להתחבא? אתה מחפש אותי או שאתה יודע איפה אני? אוקיי, LB פלוס Y to kill him instantly. אוקיי. אוי, אוי, יש עליי יתושים. בואי נה. סניקינג. לא, לא, זה לא עובד. אוקיי. זה עבד, אני מקווה שלא שמעו אותי. אני לא הולך לחפש עכשיו כאן. אאו, אאו, יתושים בכל מקום פתאום. אוקיי. בוא נרוץ.